טוב, אז אנחנו רוצים מצד אחד להמשיך את הנושאים שדיברנו עליהם בשבועות האחרונים, אבל גם כן לגעת בענייני דיומה. היום זה י"ז בתמוז היה. אנחנו עכשיו שלושת השבועות בין המצרים. להיכנס לזה. אנחנו למדנו את הגמרא מסכת מנחות, שהיא אומרת לנו, אמר רבי שמעון בן עזאי, בואו ראה. נאמר בשור הגס. שור הגס זה השור, פר הגדול. אדם מקריב אותו, אישה ריח ניחוח. ועולה קורבן אישים על המזבח, זה ריח ניחוח להשם. ובעוף הדק, אישה ריח ניחוח. ויש גם כאן אדם מקריב עוף, עוף זה משהו קטן. עדיין, גם כן, צריך את הריח ניחוח שיהיה כתוב עליו. עוף קטן, גם, אישה ריח ניחוח. ובמנחה, גם אישה ריח ניחוח. במנחה, שזה ממש סולד, זה קמח, זה לא שווה הרבה. גם אישה ריח ניחוח, זאת אומרת, האפקט של פר הגדול או המנחה הקטנה, אותו אפקט בדיוק. אישה ריח ניחוח. לומר לך, אומרים חז"ל, מה התורה באה להגיד בזה? לומר לך, אחד המרבה ואחד הממעיט, ובלבד שיכוון את ליבו לשמיים. זאת אומרת שאנחנו מסתכלים על מעשי המצוות, אנחנו מסתכלים תמיד על האיכויות שלהם, על האיכות. האיכות היא לא נמדדת בכמות של המצווה, אלא באיכות שלה. כמה כוונת הלב הייתה יכולה להיות מנחה, שהיא מבחינת העלות הכספית שלה היא פעוטה, היא כלום, שום דבר. אדם לא יתאמץ הרבה. אבל הלב, הלב, רחמון אלי בבעיה, הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב שלנו. ובאיכויות, זה אין סוף. בתוך מעשה קטן אפשר להכניס המון לב, המון המון לב. על הפסוק, ואתנה לך את, את לוחות האבן והתורה והמצווה. אז הקדוש ברוך אומר למשה רבנו, יש תורה ויש מצווה. הספורנו, אחד מהראשונים, הספורנו מבאר מה זה תורה ומה זה מצווה. הוא אומר, תורה זה החלק העיוני שיש בכל דבר, והמצווה זה הקטע יותר טכני, הקיום של המצווה בפועל. ובחומש, זה חומש שמות, בחומש ויקרא הוא יותר מעריך בזה. שם הוא מביא על הפסוק, צו את אהרון ואת בניו לאמור, זאת תורת העולה. הוא אומר, מה זאת תורת העולה? זאת תורת העולה, היא העולה על מוקדה כל הלילה עד הבוקר. מה זה תורת העולה? אז הוא אומר, התורה ראויה לכל עולה ועולה. הוא אומר, תורה זה החלק העיוני, החלק הפנימי של המצווה. יש קורבן של עולה, אבל בתוך החלק החיצוני הזה של הקורבן של העולה, יש משהו הרבה יותר גדול, משהו הרבה יותר עמוק, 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 עד אינסוף. זה החלק העיוני, מה האדם מכניס את הלב שלו בקורבן עולה הזאת. הוא אומר, ואין לו ספק, הוא אומר, שכשיש שני בני אדם שמקרבים קורבן עולה, וכל אחד נותן לב אחר, זה כאילו אותו קורבן, אומר, אבל זה כמו שתי קורבנות שונים לגמרי, זה כמו שיש סוגי קורבנות אחרים. בקיצור, בלב של המצווה, בחלק הפנימי של המצווה, זה עולמות אינסוף. ואפשר להעמיק ולהעמיק ולהעמיק ולעשות ולהוסיף. עד אין סוף, וזה החלק העיקרי של המצווה. החלק העיקרי, התורה והמצווה, בכל מצווה, יש את החלק הפנימי שלו, העמוק, כמו שתורה תמיד זה ללמוד, זה עיוני. אז גם בכל מצווה מעשית, יש את החלק העיוני שלה. הלב, כמה לב אתה נותן בזה. זה מאוד מעניין שרב ישראל סלנטר, כן, כשהוא מדבר על ה... הוא גם כן אומר שהתורה זה תמיד זה החלק העיוני. הוא אומר, בכל מצווה יש לה את החלק החיצוני שלה, החלק המעשי והחלק הפנימי. הוא אומר, גם בלימוד תורה, כן, אדם שלומד הלכות. אז הוא אומר, הוא לומד, באמת זה התורה לשמה, ללמוד על מנת לעשות. ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים. זה הלימוד הכי ה... הוא אומר, אבל כדי לדעת איך לעשות ומה לעשות בדיוק, תמיד צריך לדעת ללמוד בצורה עיונית. הלימוד העיוני לא יצא איתו משהו הלכה למעשה. לומדים, פלפלים, פלפלים, אבל לא יצא מזה שום דבר למעשה. הוא אומר, זה החלק שהוא קצת מרחיק אותנו מהלימוד תורה המעשי, ללמוד בשביל לדעת מה לעשות. אז הוא אומר, החלק החשוב דווקא בתורה, זה החלק העיוני יותר. כי הוא נותן איתו, יש את הכלים איך להגיע לחלק המעשי כמו שצריך.
אי אפשר להגיע לזה בלי להגיע לזה. הוא אומר, לעומת זאת, אז הוא אומר, לעומת זאת, בקיום מצוות אחרות, אומר, שם החלק החיצוני יותר של המצווה, זה הקטע המעשי, מה צריך לעשות? תכלס, מה אני צריך לעשות? ככה, ככה. זה הקטע הסופי של המצווה. אבל יש את החלקים העיוניים שלה. אומר רבי ישראל סלנדרים, בכל מצווה יותר חשוב להשקיע בחלק העיוני של המצווה, מאשר בחלק הפרקטי מעשי שלה. אומר, כי העיקר זה הלב של המצווה, זה העיקר, לא הקיום שלה, העיקר זה הלב, תן את הלב בתוך המצווה. אומר, בלימוד תורה, שם דווקא החלק העיוני שהוא קצת מבריח אותנו מהלקיים, אומר, זה הכי חשוב, להשקיע שם, הוא אומר. אומר, לכן בישיבות, אומר המנהג, בישיבות, זה היה ללמוד תמיד מסכתות של נשים ונזיקין. זה לא מסכתות שעושים את המלאכה למעשה. היו צריכים עוד אורח חיים, שבת, עוד הלכות, בעשרת ביצה, סוכה, יש הלכות, מסכתות הלוך למעשה. לא לומדים את זה. אומר, למה? כי על ידי הלימודים דווקא כביכול שבורחים מה... להיכנס לעומק של התורה, לעומק, לעומקים, לחידוד, לחידוד, בסוף כשיגיעו לחלקים של הלכה למעשה, הם יתבררו על צורכם. בכל מקרה, מה שלנו זה חשוב לדעת, כן? עיקר המצווה, עיקר התורה, התורה זה החלק תמיד הפנימי יותר. כמה לב, כמה מוח אדם מכניס בתוך כל מעשה שהוא עושה, זה החלק העיקרי, זה החלק העיקרי. כל ה... כשאנחנו מסתכלים, כן, עם העיני בשר שלנו על כל מה שיש סביבנו, אנחנו רואים, עולם שנמדד בכמויות. יש מרחב, יש קודם כל נמדד במשקל, בגודל, בקומה. הכל זה כמויות, הכל זה... ולכן אנחנו קצת, לפעמים ברוכים קצת מהאיכויות, ברוכים. זה לא כך תופס אותנו ביומיום שלנו, ביומיום היומיומי שלנו. אבל אם ניקח, כן, למשל איזה דונם אדמה אחד, ממות אדם הראשון ועד היום, כל שנה יורד גשם, מצמיח, מתייבש, נקצר, שנה אחרי זה עוד הפעם מצמיח, ועוד הפעם מצמיח. תחשבו, אדמה ריקה אין בה כלום. אין בה כלום. פתאום אפשר לבוא עם איזה קומבין, לבוא לקצור, לעשות שם טונות של תבואה אפשר להוציא משם. מאכל בהמות, לא משנה מה, עצים. זה מגדל, מגדל. אתה אומר, רגע, אם יש פה עכשיו עצים, העצים האלה הגיעו מאיזשהו מקום. ואיפה הם הגיעו? מהאדמה. אז אם גודל עצים, אז מהאדמה נחסר. הייתי מצפה שאחרי איזה 100 שנה, כן? אז אם יש לנו כאן דונם אדמה, יהיה מחדש. כל שנה זה מצמיח, זה מרוקן את האדמה, מרוקן, מרוקן, מרוקן. האדמה הייתה צריכה לרדת, מחדש היה צריך להיות. לא, האדמה, איך אומרים, זה כמו, זה לא הפשט הפשוט של הפסוק, אבל דור הולך ודור בא, והארץ לעולם עומדת. בתוך האדמה, בבריא יש כוח חידוש אינסופי, שהוא לא נמדד בכמויות. הכוח ההצמחה הזה, זה איכויות של האדמה. לאדמה יש דברים ש... כי אנחנו יודעים, כן, במדע פשוט, אני יכול לקחת חומר ולהחליף לו את ה... לשנות אותו, לחומר כזה, לחומר כזה. אבל אני לא יכול לעשות יש מאין, ליצור מכלום אש. אי אפשר לעשות דבר כזה. מי שהצליח, מי שיהיה לו סטארט-אפ כזה, לקחת כלום ולעשות מזה משהו, מסודר. אבל עוד לא הצליחו. אבל האדמה כביכול לוקחת כלום, כי מהאדמה לא נחסר שום דבר, האדמה נשארת. אתה שם גרעין כזה קטן, יוצא עץ כזה גדול, מאיפה הוא יצא? אם הוא היה מורכן את האדמה, האדמה הייתה צריכה להתרוקן, לא יודע, להיגמר, אבל היא לא נגמרת. היא נשארת, הכל נשאר, הכל נשאר. בקיצור, בבריאה כולה אפשר לראות שבבריאה, חוץ מהדבר, הבריאה באמת ענקית שיש, כל הקוסמוס, ענק, משהו, פלאי פלאות, היום מראים כל מיני תמונות, מגלקסיות, זה באמת מפעים, מדהים. אבל יותר מאשר מה שרואים, יש בתוך זה מונח כוח צמיחה וריבוי אינסופי, אינסופי. להיות הלאה והלאה והלאה והלאה. זה פלאי פלאות לחשוב כמה הבריאה הזאת היא הענקית ומפליאה. וכשמסתכלים על כל הבריאה הזאת, אז אומר לנו הפסוק, דוד המלך, מילים פשוטות, בדבר השם שמיים נעשו, וברוח פיו כל צבאם. בדבר השם שמיים נעשו, כי הוא אמר ויהי. כל הענק הזה, המבהיל הזה, הגדול הזה, שהוא... ממה הוא נהיה? ממילה אחת של בורא עולם. בדבר השם שמיים נעשו. דבר השם כמו דיבור, דיבור זה הדבר תמיד הכי חלש שיש. דיבור זה הרי ההברות. כן, אדם מוציא דיבור מהפה, זה הבל פה שיוצא. הדיבור אחרי שיוצא הוא איננו. לא נשאר לנו זכר, שום דבר.
הבל פה. הבל פה של בורא עולם ברא את כל הדבר הענק הזה. אנחנו רואים את הדבר הגדול, הגדול, הגדול הזה. כל הדבר הענק הזה על מה יושב? על מילים של בורא עולם. כשאנחנו רוצים להתקדם ממקום למקום, רוצים להשיג משהו, לגדול, להצליח, לפרוח, לעשות, איפה אנחנו בדרך כלל משקיעים? בתוך היש. לא יותר כדאי להשקיע במה שמחזיק את כל הדבר הנפלא הגדול הזה? בדבר השם שמיים נעשו? דבר השם זה איכויות אינסופיות. בדבר השם, כל הענק הזה נמצא עם כל האיכויות האינסופיות שנמצאות בתוכו, הכל נמצא בתוך דבר השם, דיבור של בורא עולם. מה שאני בא להגיד לכם, כן, זה לא פילוסופיות, אלא זה דברים מאוד פשוטים. אנחנו חיים בתוך עולם, אבל החוכמה שלנו, כן, בתור אנשים, אנשי תורה, אנשים שרוצים לדעת, לגדול, לפרוח, להעצים את עצמנו, לדעת שהעולם האמיתי, הדבר החשוב, הדבר העמוק, איפה נמצא? תמיד נמצא באיכויות של דבר, בפנימיות של הדבר, לא בקטע החיצוני. אפילו העולם החיצוני שלנו, הגדול, המרשים הזה, יש בו איכויות אינסופיות. וכל זה גם כן נמצא הכל בתוך דבר השם של בורא עולם. זה לא עומד לעצמו. דבר השם שמיים נעשו ורוח פיו כל צבאם. אם היינו יודעים, היינו מרגישים, היינו חיים את זה, היינו אנשים אחרים לגמרי. לא היינו משקיעים כל הזמן בלנסות לקדם מנקודה לנקודה ולהזיז דברים ולפעול ולעשות ולקחת ולהביא די. בדבר השם שמיים נעשו, אז אני צריך רק את דבר השם שהכל פה יזוז. זה מה שאני צריך, לא יותר מזה. זו תפיסה איכותית של החיים, תפיסה אחרת של החיים, תפיסה עמוקה של החיים. עכשיו, כל מעשי המצוות, הם כביכול הם מכוונות אותנו. תמיד מעשי המצווה יש לו קטע מעשי פרקטי. אבל נאמר, אומרים לנו חזל, בפר הגדול אישי ריח ניחוח, ובמנחה הפעוטה נאמר אישי ריח ניחוח. לומר לך, אחד המרבה ואחד הממית, זה לא יושב שם, ובלבד שיכוון ליבו. הלב, הלב זה מה, הדבר, הנקודה האיכותית. אותה אנחנו צריכים להשקיע. הגמרא אומרת, אמר רבי יוחנן, למלא ניתנה תורה, היינו לומדים את צניעות מחתול. חתול, לא יודע אם ראיתם, אבל חתול, כשהוא מתפנה, עושה את צרכיו, הוא חופר באור, הוא צנוע. הוא גם לא עושה את זה בפרס, בדרך כלל הוא תופס איזה פינה, חופר באור, עושה את צרכיו ומחסה. ולכן, חתול זה מלשון חותלות. חותלות זה כמו חיתול, כיסוי. הוא מכסה את צועתו. אמר רבי יוחנן, אם עלי ניתנה תורה, אם לומדים צניעות מחתול, גזל מנמלה. נמלה בחיים לא גוזלת את חברתה. כל אחת צריכה להביא לה כן אוכל, אף אחת לא גוזלת את החברה שלה. עריות, אם לומדים יונים, זוג של יונים, הם לא בוגדים אחד בשניהם, הם נשארים זוג כל החיים, כל החיים. אם אחד מת, השני נשאר אלמן או אלמנה, רווק, לא נשאר, לא מתחתן יותר משכך, זהו, נשארים. דרך ארץ מתרנגול, לכן על זה הסדר, היינו לומדים את כל התורה כולה, היינו לומדים מהטבע, היינו ככה לומדים. זה קצת תמוע רבי יוחנן הזה, מכיוון שהרמב״ם כותב לנו, שלא, אדם לא יחפש לעצמו כל מיני הנהגות וחומרות ועניינים, לא להגזים. לפיכך ציבור חכמים שלא ימנע אדם עצמו אלא מדברים שמנעתו התורה בלבד. מה שהתורה אמרה, לא לחפש עוד דברים. ולא יהיה אוסר עצמו בנדרים ובשבורות על דברים המותרים. כך אמרו חכמים, לא דייך במה שאסרה התורה אלא שאתה אוסר עליך דברים אחרים. הלוואי הוא יעשה מה שצריך לעשות ושלא נעשה את מה שלא צריך לעשות. לא להוסיף, לא לחפש עוד דברים אחרים. ועל כל הדברים האלו וכיוצא בהם, ציווה שלמה ואמר, אל תהי צדיק הרבה, או בקהלת, ואל תתחכם יותר, למה תשומעם? קיצור, לא צריך לחפש. אלמלא צוותי התורה, היינו לומדים מנמלה, מחתול, היא לא ציוו, לא צריך. למה צריך להוסיף? למה צריך לומר? מה רבי יוחנן רוצה להגיד לנו? שאילולא היינו לומדים הכל היינו לומדים תורה מהבריאה. כך אומר רבי יוחנן, אלמלא ניתנה לנו תורה לידי משה רבינו, בפי הגבורה, היינו לומדים תורה מהבריאה עצמה. למה צריך ללמוד תורה מהבריאה? מה חסר? מה שבורא עולם ציווה הציווה, מה שלא, לא. אין עניין להוסיף. התשובה היא, כשאנחנו מסתכלים על האדם, אדם באשר הוא אדם, אדם הוא שונה מכל הברואים בטבע, שלאדם יש לו את היכולת לראות פנים, לא רק חוץ. לעולם יש עולם פנימי שכלי, יש עולם פנימי גם כן רגשי. כשאני רואה
אדם שעומד מולי, אני מיד בראש חושב מה הוא מרגיש, מה הוא חושב עליי, מה אני חושב עליו, מה הוא רוצה ממני, מה אני רוצה ממנו. כן, זה הכרה של עומק. כשיש עדר של פרות, רואות באחו, והן רואות אחת השניים, לא עברות. אף אחד לא חושבת מה השנייה חושבת, מה עובר על העצובה, השנה בלה, לא מעניין. אמא שהיא רואה, היא רק, היא רואה את העולם כמו קליפה. מה שהיא רואה בעין זה מה שיש. מעבר לזה אין שום דבר. רק לבן אדם יש את היכולת לראות תוך של דברים. כל ה... זה יצור מופלא האדם. אנחנו בקטע הטכני שלנו יותר חלשים מעולם החי בדרך כלל. היכולת, היתרון של האדם זה היכולת החשיבה שלו. התפיסה של פנים. גם חושב וגם מרגיש. בשונה מעולם החי. גם בחיות יש להם משהו שדומה לרגש, אבל זה יותר אינסטינקט. זה אינסטינקט אמאי, כן, של כל אמא, כן, להגן על העובר שלה, על, על התינוק שלה. גם בטבע יש את זה. ואם לוקחים לה, זה גם עושה לה גם צער. אבל היא לא תשב שבעה. כן, אין לה... זה נגמר. זה עובר. אין להם כמו אצל בן אדם, באמת רבדים עמוקים של עומק. יש להם אינסטינקטים שבורא עולם נתן להם, שזה לנו נדמה כמו צער. אבל זה לא צער של בן אדם. אין להם את העומק הזה. אין להם לא אהבה ולא שנאה, לא קנאה ולא תחרות. אין להם את זה. אין. אם בורא עולם ברא לנו את התפיסה הזאת של לראות דבר ולחפור, לקלוט את הפנים, לראות מה הוא רוצה, מה הוא אומר, מה הוא מרגיש, זה אומר שקיבלנו את זה כדי להפעיל את זה. לא קיבלנו את זה סתם. כן? אם מסתכל על עולם החי, לכל חיה, כל היכולות שלה זה בדיוק לשמה שהיא צריכה. אין לחיה איזשהו יתרון בדבר שהוא לא פרקטי בשבילה. היא פשוט, כל חיה מותאמת, כל המבנה גוף שלה, הכוחות שלה, הכל בדיוק למה שהיא צריכה לעשות. אם בן אדם ברא עולם ברא אותו, עם יכולת לחפור פנימה ולראות ולהבין ולהפנים וללמוד, זה אומר שאדם צריך להפעיל את זה כל הזמן. ולכן, מי שניתנה לנו תורה, אז יש לנו בעצם את הכל מונח מולנו. אנחנו צריכים כל הזמן להתעמק, לנסות להבין, לחפור. קיבלנו את היכולת הזאת, איפה? יש את הטקסט, שם זה כתוב הכל. איך לחיות? תורת חיים. כך תלמד, תראה איך לחיות. אלמלא ניתנה תורה, וזה מה שאומר לנו הרמב״ם. אבל אחרי שיש תורה, לא צריך לחפש עוד דברים. הכל יש. הלוואי תעשה מה שצריך, ואל תעשה מה שלא צריך. אל תחפש עוד דברים אחרים. אבל אלמלא ניתנה תורה, וקיבלנו הרי את יכולת ההכרה, יכולת הדבר הזה של להעמיק, לראות דבר ולהתפעל, להפנים דברים, לראות, ללמוד. היינו חייבים להפעיל את זה, בשביל מה קיבלנו את זה? ללמוד. את התורה היינו לומדים מהבריאה. היינו רואים חתול, אומרים, שמה ברור לעולם ברן חתול שאני אראה אותו ואני אקלוט את הצניעות שבו? כי צניעות זה מידה מעולה, הייתי לוקח אותה אליי. הייתי רואה נמלה, נמלה נזרת מגזל. הייתי אומר, למה ברור עולם ברא את הנמלה ונתן לי לראות את זה ולהבין שיש כאן מושג של גזל, להרחיק אותי מהגזל. היינו חייבים ללמוד. בקיצור, האדם, כן, כשאנחנו מדברים, עיקר המצוות תמיד, אמרתי לכם, התחלנו את השיעור, ובלבד שיכוון לבו, אחד הברבה ואחד הממעיט. עיקרה של המצווה תמיד נמצא בחלק האיכותי שלה, הפנימי שלה. זה עד כדי כך גדול שאנחנו כבני אדם, אילולא ניתנה תורה כמצווה, היינו צריכים את כל החלק הפנימי הזה לבד להבין אותו בראש. היינו מחויבים על זה. זה העולם האמיתי, שם זה נמצא ולשם אנחנו צריכים לשאוף. אנחנו, בעיקר בדור שלנו, כמו שאנחנו מחונכים, אנשים אומרים, עזוב אותי, תן לי שורה אחרונה, תן לי שורה אחרונה, תן לי, אז מה, כן או לא? אז לעשות, לא, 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 ואז לא נמצא שם. רחמנא ליבא ביי, הוא רוצה את הלב. אז לא לעשות, לא, תעשה, אבל תן את הלב, את הלב, הלב. ומי שקצת נכנס לעולם של עבודת השם, אבל באמת, ברמה קצת, ולא כמו ילד, ברמה. אז הוא ממש יכול לראות שלפעמים אותו מעשה מצווה, הוא תואם בו כל פעם טעם אחר, אם הוא תואם אותו. עובד עם הלב כמו שצריך. וזה עולמות על גבי עולמות, ועונג על גבי עונג. זה לפעמים זה... אין, אי אפשר להכיל את זה אפילו. מי שקצת תואם בזה, ממש אפשר לראות. יש פסוק בנביא. תראו עד אחד זה מגיע. זה בעמוס. כי לא יעשה השם אלוקים דבר, כי אם גלה סודו אל עבדיו הנביאים. הקדוש ברוך הוא לא עושה שום דבר,
לפני שהוא מגלה לנביאים. מה זה הדבר הזה? אנחנו מוצאים את זה בתורה. ויעתק משם הארה מקדם לבית אל, ויתר לו בית אל מים ועי מקדם, ואיבן שם מזבח להשם, ויקרא בשם השם. אברהם אבינו בונה מזבח וקורא בשם השם. אומר הרמב"ן, מה זה קורא בשם השם? מה זה קורא בשם השם? קורא בשם השם, אומר הרמב"ן, מודיע אותו ואלוקותו לבני אדם. מלמד אנשים, יש בורא לעולם, יש בורא לעולם. אתה רואה, יש עולם, מניח זה בא לבד, יש בורא לעולם. מלמד אנשים, מלמד אותם, לא ידעו. וכך אמרו, מלמד שיקריא שמו של הקדוש ברוך הוא בפי כל בריאה. העולם הגיע מדחי לדחי, מדחי אל דחי, ממצב של האדם הראשון שהוא דיבר עם בורא עולם, למצב ששמו של בורא עולם משתקע מן העולם. כבר שכחו שיש דבר כזה. אברהם אבינו מגיע וקורא ויקרא בשם השם. ואת הנפש אשר עשו בחרן. הוא מלמד אנשים, פשוט לימד, יש בורא עולם, תראו את הבריאה, תראו, יש בורא. אם יש בריאה, יש בורא. אחד לאחד. והרגיל את האנשים, בורא עולם, בורא עולם, דיבר איתם על זה, דיבר איתם והפנים את זה. למה? כי אברהם הוא אדם שעובד כמו שאדם צריך לעבוד. הוא תמיד מחפש את העולם, מה העולם אומר לי. כולם קמו בבוקר וראו שמש, כולם קמו, הלכו לישון בלילה, ראו ירח. לא כולם אבל הבינו מה זה אומר, כמו שאברהם אבינו הבין מה שזה אומר. הוא הסתכל על העולם, והוא הבין את מה שאף אחד אחר לא הבין. הוא גילה את הבורא. אברהם העברי, כל העולם הוא כולו מן העבר האחד, הם חיו את החיים. ואברהם אבינו מעבר השני, הוא קלט מה החיים אומרים, מה החיים רוצים לבטא, מה הם מדברים, מה הם מדברים. אנחנו כל הזמן משתמשים ביכולת הזאת שלנו בתקשורת בין בני אדם, רואים דברים, כל דבר מבטא, אומר לי משהו, כל לוח פרסומת מדבר אליי. כשאנחנו דיברנו על זה, פתאום מגיעים לבורא עולם, מה הבריאה באה להגיד לנו, שזה ההפקת הענק שבורא עולם עשה בשבילנו, שנסתכל עליה ונגיע למסקנות, פתאום שם אנחנו נעלמים, אנחנו נעלמים סתומים, לא קולטים שום דבר. בשביל זה קיבלנו יכולת ההכרה, יכולת ההבנה העמוקה. שאו מרום עיניכם, וראו מברא אלה. אברהם אבינו מגיע ומלמד את העולם, מראה להם, יש בריאה, יש בורא, ויקרא בשם השם. כשאברהם אבינו קולט את הבריאה נכון, מה הכוונה קולט אותה נכון? הוא מבין למה יש בריאה, כדי לגלות שיש בורא. אומר בורא עולם, אני לא עושה כלום בבריאה לפני שאני מגלה לאברהם, מה אני עושה? מכיוון שהבריאה הרי למה היא באה? כדי לגלות מה היא רוצה. יש הרי משהו פנימי בתוך הבריאה. הבריאה באה כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, לא בראו אלא לכבודו, להראות שיש בורא עולם. בשביל זה בורא עולם ברא את העולם. ואנחנו כבני אדם אמורים להסתכל, להתפעל, להגיד וואו וואו וואו, איזה בורא עולם ויש פה בורא. להתפעל. זה מה שאנחנו צריכים לעשות. אנחנו לא עושים את זה, אבל זה מה שצריכים לעשות. הבריאה מגלה את הבורא. כשאברהם אבינו מבין את הבריאה נכון, אומר בורא עולם, או, סוף סוף יש בן אדם אחד שמבין מה שמדברים אליו. אז אם עכשיו הולך להיות משהו בבריאה שהולך להשתנות, אומר בורא עולם, אני צריך לגלות את זה לאברהם אבינו, כי הוא זה שאמור להסביר, הוא אמור להבין מה שקורה פה. וזה אומר הנביא עמוס, כי לא יעשה השם אלוקים דבר כי אם גלה סודו, אם הוא לא מגלה את הסוד, אל עבדיו הנביאים. אברהם אבינו זה נביא, הוא מגלה לו את זה. הוא מגלה לו, מסביר לו, כי הוא מבין נכון את הבריאה. איפה הוא מבין תכון את הבריאה? ויקרא בשם השם. הוא יושב וקורא בשם השם. וזה מה שהפסוק בראשית אומר את זה מפורש. אני אקרא לכם פסוק מעמוס, אבל תראו פסוק בתורה. והשם אמר, כן, לפני שהוא הולך להחריב את סדום, אחרי שהמלאכים היו אצל אברהם אבינו, כן, פרשת וירא, וירא אל אליו השם, ואלוהים אמרה, והוא יושב פתח רואה, ויש שלושה אנשים ניצבים עליו, מבשרים את שרה, ואז הם הולכים להפוך את סדום. כשהם נפרדים מאברהם, אז בפסוק כתוב, והשם אמר, המכסה אני מאברהם אשר אני עושה. ואז הוא מספר לו על סדום. ואז הוא אומר, למה אני אגלה לו? כי ידעתיו, למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. כשיש אברהם אבינו, שהוא יודע לראות את הבריאה נכון, והגיע למסקנה שיש בורא ויש תורה, אז הוא מבין את הבריאה. אז אי אפשר לעשות בבריאה שום דבר, שום דבר, שום שינוי אי אפשר לעשות בלי שמסבירים קודם כל לאברהם אבינו מה הולך להיות כאן. כי הוא בעצם היחיד פה שקולט הבריאה נכון. כל הסוגיות של פנים, הבריאה, אנחנו תראו גם המדע. המדע כביכול חוקר, נכנס לעומק הבריאה, אבל זה לא נכון. המדע כל הזמן חוקר את הציפה של הטבע, את הדבר החיצוני של הטבע. הוא אף פעם לא עוסק בשאלות של למה, אלא רק איך. איך יורד גשם? עננים.
איך, נהיה עננים, איך, כל זה איך. סיבה תוצאה, סיבה תוצאה. אף פעם לא למה. למה? למה זו שאלה של מהות? למה השם עשה שיהיה גשם? נשאל מדען, למה יש גשם? לא יודע, למה? אני יכול להסביר לך איך מגיע הגשם. אני פעם יושבתי, יש לו איזו מצורות, אבל אמא שלי הייתה בטיפול נמרץ, והיא כבר הייתה כבר, כנראה כבר לא בעולם הזה. ואני שאלתי, היה שם הרופא שהיה, במקרה היה ערבי, אבל... אני לא יודע את השם שלו, אבל הוא היה, אני חושב שהוא היה אחיין או בן דוד של איזה חבר כנסת ערבי אחד. אבל שאלתי אותו, תגיד לי, היא חיה או מתה? כי בעזרת מכשירים ומזריקים להם אדרנלין, זה נותן הלב עוד ממשיך לי. אמרתי לו, תגיד, היא חיה או מתה? אז היא אמרה לי, אתה בתור עדיין עם כיפה על הראש שואל אותי שאלה כזאת? אני רופא, כן? אני מנהל את הטיפול נמרץ, נכון. אבל אני יכול בתור רופא להסביר לך מה עובד, מה לא עובד. מה המצב הקליני? המוח, מה המצב שלו, הלב, מה המצב שלו. האם לזה קוראים לחיות או למות? זה שאלה שרופא לא יכול לענות עליה. לרופא אין את ה... זה כבר שאלות של מהות. מה זה החיים? מה זה חיים? לב זה חיים? אם אני צריך, אצליח לקחת עכשיו לב ומעבדי, אשים אותו על מגע, שיזריק לו אדרנלין ויתחיל לפעום. זה נקרא לזה לב חי? המדע לא יודע להגיד את זה, הוא יודע להגיד, זה לב פועם, זה לב עובד. יש מצב של גוף, בדיוק בשבת סיפר לי הרב אצלנו, שהיה רופא, שאל הרבה, כמה וכמה רבנים, שאל אותם, אמר להם, הראה להם תמונה בטיפול נמרץ, הוא אומר, יש לי חולה ששוכב אצלי. הוא הראה, זה המכונה הזאת, זה הלב ריאה שלו. זה המכונה הזאת, זה הכליות שלו. זה המכונה הזאת, ככה כל ה... זה, המכונה הזאת זה הכבד שלו. קיצור, שוכב בן אדם, כל התפקוד של החיים, החיות שלו, כל האיברים הפנימיים שלו, זה מחוץ לגוף. הוא חי לגמרי בצורה מלאכותית. אבל הוא לא... הוא שאל, תגידו לי, הוא חי או מת? החיים זה באיברים? הרפואה יודעת להסביר איך, איך זה עובד, איך זה לא עובד. זה עובד לזה, זה עובד לזה. האם זה מוגדר כחיים שאלות של מהות? הרפואה לא יודעת להסביר דברים כאלה. זה לא העולם שלה. ככה אמר לי אותו רופא, אומר לי, אני יכול להגיד לך מה עובד כאן, מה לא עובד. אם חיה או מתה, זה אתה צריך להגיד לנו, לא אנחנו צריכים להגיד לך. כי זה שאלות של ההלכה. ההלכה, איך היא מגדירה רגע המוות? בעולם החילוני הם קוראים לזה אתיקה רפואית. אתיקה, שאלות אתיות. זה לא שאלות רפואיות, זה שאלות אתיות. מה זה רגע המוות? כאילו, מה עוד צריך להפסיק לעבוד כדי שנגדיר את האדם הזה כמת, למרות שיש מערכות בגוף שעדיין פעילות יכול להיות? פלאות לחשוב על זה. והשם אמר, המכסה אני מאברהם את אשר אני עושה. אני לא יכול להעלים מאברהם אבינו. ואברהם היה יהיה לגוי גדול. כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו. הוא באמת מבין את הבריאה נכון. הוא מבין באמת כל השאלות של המהות. למה יורד גשם? על מה באה עצירת גשמים? זה לא בגלל שיש שקע ברומטרי או אין שקע ברומטרי. זה איך גשמים מגיעים. למה גשמים מגיעים או למה גשמים לא מגיעים? זה שאלות עקרוניות שבורא עולם מסדר את הטבע של יורד גשם או שכן ירד גשם. ולמה? אז בגמרות יש עצירת גשמים, בעל זה, זה, בעל זה, רעידות אדמה. חוקר אומר, איך קורה רעידת אדמה? שכבות טקטוניות, לחץ, בא, יוצא רעידת אדמה. זה שאלה איך זה קורה. אנחנו נשאל, למה זה קורה? למה? למה בורא עולם עושה שהשכבות יזוזו? יש לחץ. למה בורא עולם עושה שיש לחץ בשכבות הטקטוניות? למה? שאלות של מהות, מה? מה זה מהות? לא שאלות של איך. אברהם אבינו בתור אחד שכן הראשון, כן, שאברהם העברי, כל העולם כולו מן העבר אחד, הוא שואל את השאלות הנכונות, הוא מבין את ההבנות הנכונות. אנחנו בתור הצאצאים שלו, העבודה שלנו העיקרית היא תמיד הסוגיות של פנים. פנים, תוך, תוך, תוך. אם הבנו את כל מה שאמרנו עד עכשיו, זה השורש להבין את ההתחלה של מה שהיום קרה לנו,
לפני 2000 שנה, לפני 2500 שנה. ובעצם הסיפור מתחיל לפני 3300 ומשהו שנים. כמעט 3340 שנה. שם זה מתחיל הכל. מגילת איכה, מגילת איכה, אם תסתכלו, יש חמישה פרקים. פרק א', ב', ג', ד', זה על סדר א', ב'. הפסוקים מסודרים לפי א', ב'. פרק א' זה א', ב', כמו שאנחנו מכירים אותו. בפרק ב', ג' וד', אז יש שינוי. בסדר א', ב', הרגיל שלנו, וגם בפרק א', ב', זה ככה, באותיות, העין קודמת לאות פ'. סמך, עין פ', ככה אומרים. פרק ב', ג' וד', ב', הפ', האות פ', קודמת לאות עין. היפך את הסדר. פרק א', זה כמו שאנחנו מכירים, סמך, עין פ'. פרק ב', ג', ד', פרק א' כבר לא לפי א', ב' בכלל. אבל פרק ג' ד' וה' ב' ג' ד' הם כתובים לפי סדר א' ב' בשינוי. מי שואל את השאלה הזאת היא הגמרא. אמר רב, אמר רבי יוחנן, בשביל מה יקדים פ' לעין? למה הנביא ירמיהו, כשהוא כתב את מגילת איכה, אז הפרקים ב' ג' וד', הוא יקדים את האות פ' לאות עין. בשביל מרגלים שאמרו בפיהם מה שלא ראו בעיניהם. המרגלים. זה קצת תיקון גם בשבילנו, שפרשת שלח לא דיברנו על המרגלים. המרגלים הם הגיעו לארץ ישראל, וככה רבא בשם רבי יוחנן אומר, הם אמרו את מה שהם לא ראו. זה נקרא להקדים את הפה לעין. בדרך כלל העין רואה, ואז הפה אומר מה שהעין ראתה. פה הם דיברו דיבורים שהם לא ראו, הם אמרו שהם ראו. הפה אמר, ראיתי משהו, ולא הייתה כזו ראייה, אז הפה קדם לעין. בדרך כלל, העין קודמת לפה, רואה, ואז הוא אומר, מה הוא ראה באמת? ראייה, דיבור. פה לא היה ראייה שקדמה, זה התחיל הכל מהפה. אבל כשמסתכלים בפסוקים, זה לא כל כך נראה ככה. זה לא כל כך נראה ככה. בפסוקים, שלח לך אנשים, פרשת שלח, ויתור את ארץ כנען אשר אני נותן לבני ישראל, איש אחד למטה אבותיו תשלח, או כל נשיא בהם, וישלח אותם משה, לתור את ארץ כנען, ויאמר עליהם, עלו זה בנגב עליתם את הארץ, ראיתם את הארץ מאי, ואת העם היושב עליה, החזקו ערפה, תעשו סיבוב בכל הארץ. תסתכלו את העם היושב בה, החזקו ערפה, זה עם חזק או עם חלש. המעט הוא עם רב, הרבה אנשים או קצת. ומה הארץ אשר הוא יושב עליה? הטובה היא עם רע. ארץ טובה וארץ רעה, ומה הערים אשר הוא יושב בהנה? הבמחנים, אם במבצרים, איך הם יושבים בערים בלי חומות או במבצרים, איך היישוב שם? ומה הארץ? השמנה היא עם רעה, יש בעץ עם עין, והתחזקתם ולקחתם מפרי הארץ, תביאו גם פירות, תביאו דוגמיות. והימים ימי ביקורי הנביא. אני קורא בדילוגים, והיישוב מתור הארץ מקט 40 יום, אחרי 40 יום חזרו מהטיול. וישיבו אותם דבר ואת כל העדה ויראו את פרי הארץ. ביקש משה להביא פירות, דוגמיות אבי, במות, בשניים, פירות ענקיים, פילי פלות. ויספרו לו ויאמרו בנו אל הארץ אשר שלחתנו וגם זבת חלב ודבש וזה פריה. אמרו ארץ זבת חלב ודבש, אמת או לא אמת? אמת. אפס, כי אז העם היושב בארץ והערים בצורות גדולות מאוד. וגם ילידי הענק ראינו שם, אמת או לא אמת? אמת. אז העם, היו גיבורים. היו גיבורים. ערים בצורות, הכל נכון. המלך יושב בארץ הנגב, והחיטי והיבוסי והאמורי יושב בהר. והכנעני יושב על הים ועל הירדן. הכל אמת. הכל אמת. מה הבעיה פה? איפה הלשון הרע שאמרו? לא נוכל לעלות אל העם כי חזק הוא ממנו. ויוציאו דיבת הארץ אשר תארו אותה אל בני ישראל לאמור הארץ אשר עברנו בה לתור אותה, ארץ אוכלת יושביה. הם, איך שהם מתארים את ארץ ישראל, הם אמרו את הכל נכון. הכל היה נכון. הכל היה נכון, מילה, כל דבר נכון. איפה בדיוק היה פה הלשון הרע? המהר"ל, כשהוא מדבר על הגמרא הזאת של הפה ושל העין, אז הוא אומר, דיבור נכון, דיבור תמיד זה, בפה תמיד מבארים, מסבירים.
אז הפה הוא מבאר. את מה הוא מבאר? את המציאות האמיתית. איפה המציאות האמיתית נמצאת? מה שרואים. מה שרואים תמיד זה אובייקטיבי, נכון? אם אני רואה טוב, ולא רואה טוב, זה המשקפיים, ואז אני רואה מה שיש, רואים. הראייה, כן, הראייה כראייה, ראייה כראייה. בלשון הקודש, ראייה, זה כמו אותם אותיות של ראייה, וזה לא סתם. גם עדות. עדות היא תמיד לעולם תהיה עדות של ראייה, לא עדות של שמיעה. עדות שמיעה היא לא עדות קבילה. עדות שמתקבלת זה עדות של ראייה. הדיינים בעצם, כשמגיע אליהם אירוע ואומרים להם, אחד אומר היה ככה וככה, ושני אומרים פתאום לא היה ככה וככה, היה אחרת לגמרי, איך הדיין יודע מי צובר מת? הדיין היה שם, הדיין לא היה. אומרת התורה עדים. כשמגיעים שני עדים ואומרים, אנחנו ראינו שאכן היה כך וכך. כשאומרים ראינו שכך היה כך וכך, מה זה אומר לנו בעצם? הדיינים בודקים את העדים האם הם דוברי אמת. בודקים אותם, חוקרים אותם שהם לא משקרים, והיה באמת אומרים את האמת. אז על ידי הסיפור של העדים מה הם ראו, זה כאילו הדיינים עכשיו היו שם וראו. הדיינים היו שם וראו, הדיינים יכולים לפסוק לפי מה שהם ראו, אבל הם לא ראו ממש. איך הם ראו על ידי ראייה? מה הייתה הראייה? הראייה של העדים. העדים לא היו שותפים לאירוע. הם עמדו שם, ניצבים. ומה שהם ראו כמו תמונה, הם הביאו את התמונה אל הדיינים. ואז הם כביכול גורמים שכאילו הדיינים היו שם וראו את האירוע בעצמו. זה ראייה. ראייה זה הכוונה משהו אובייקטיבי. כמו שהוא, בלי פרשנות, בלי הסברים. מה שהיה, אסיס, ככה, זה מה שהיה, בדיוק. עכשיו הדיין מסתכל על האירוע, ועכשיו הוא כמו שהוא היה שם, היה בצומת, ראה את התאונה. השופט יכול לפסוק, מי השם? הראייה, כן, אומר המהר"ל מפראג, הפה, אם הוא עובד נכון, הוא מבאר את מה שהעין ראתה. העין קשורה אל השכל, ולכן מה שרואים, ראייה זה ראייה. ראייה זה... כן, כמו שבלשון חכמים, לשון חכמים, יש לפעמים שטנה אחד מסכים עם טנה אחר, אז הוא אומר, רואה אני את דבריו. מה זה רואה אני את דבריו? מה הוא ראה? הוא לא ראה, הוא מקסימום שמע. מה זה רואה אני את דבריו? רואה אני הכוונה היא, זה כל כך בהיר ונהיר לי מה שהוא אומר, זה כמו שאני רואה את זה מול העיניים, כאילו ראייה, על ראייה אי אפשר להתווכח. ראייה זה כמו דבר שכלי. דבר שכלי, דבר שהוא מוכח, זה כבר כמו תורה, זה כבר כמו... זה כבר, הוא קורא לזה, זה דבק לבורא עולם. זה כבר רמה גבוהה. אומר המהר"ל, כשהם באו והפכו את הסדר, הם ניתקו את הפה מהעין, הם לא אמרו מה שהם ראו. הם לא אמרו מה שהם ראו. באותו רגע כשהם לא ראו את מה שהם... הם לא אמרו את מה שהם ראו, אז הם התנתקו מבורא עולם. מה הכוונה? אנחנו דיברנו עד עכשיו שכל מה שיש לבריאה להציע, זה לא מה שרואים, אלא מה זה אומר. הבריאה הרי מדברת, היא מדברת ומדברת. בדבר השם שמיים נעשו ורוח פיו כל צבאם. כביכול כשבורא עולם בורא את העולם הוא מדבר, הוא אמר ויהי. היום כשאני רואה את הבריאה, אני יכול דרך מה שאני רואה לשמוע את דבר השם, מה שאמר לה להיות. אני כבר לא שומע את דבר השם. הוא אמר ויהי, אבל מהויהי, אם אני רואה מה נהיה, אני מבין מה הוא אמר שצריך להיות. זאת אומרת, הבריאה מראה לי את כל דבר האלוקים. אם אני מסתכל נכון על הבריאה. וזה במושג הכי פשוט, בריאה מגלה שיש בורא. אם זה נהיה, מישהו אמר שזה יהיה. אתה לא נהיה לבד, שום דבר לא יכול להיות לבד, מישהו עשה את זה. במובן הכי פשוט, הכי בסיסי. הבריאה כל כולה ניתנה לנו בשביל ללמד אותנו דברים. ללמד אותנו. לראות ולהבין, לראות ולהבין. אם רואים את מה, אם אנחנו מדברים את מה שראינו, ומה שראינו זה בעצם זה הבריאה, את הבריאה מי עשה? בדבר השם. אנחנו על ידי הדיבור, על ידי הראייה שמדוברת, אנחנו מתחברים אל בורא עולם. ברור מה שאני אומר? זה קצת מורכב, אבל זה לא, לא, חושבים על זה רגע, זה פשוט. שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה. אדם, כן? שהוא נושא עיניים לשמיים, והוא רואה את כל גרמי השמיים, את הגלקסיות, הוא אומר, מה זה באמת? נו, מי עשה את כל זה? זה יכול להיות לבד. יותר מדי מורכב, יותר מדי יפה.
יותר מדי מושלם. ומעשו מרום עיניכם, אז הוא רואה מי ברא אלה. הוא יכול עכשיו מה? לבוא להגיד לשני, יש בורא עולם, ויש, איפה זה? תסתכל. הדיבור בעצם, כשהדיבור מחובר אל העין שרואה נכון, מה זה העין רואה נכון? היא רואה ומבינה פנימה, נכון. היא רואה. זה כשהאות עין קודמת לפה. העין רואה ואז הפה מדבר. אבל כשהעין רואה לא נכון, הם הסתובבו בארץ ישראל, והם ראו ארץ זבת חלב ודבש, וזה פירי הביאו כאלה פירות ענקים. זה להראות את שבחה של הארץ מצד אחד. מצד שאומרים, אתה רואה, זה פירות ענקים, אם יש כאלה פירות לא נורמליים בארץ הזאת, אתה מבין לבד שהבני אדם שם הם גם לא נורמליים. אתה מבין לבד שכל הארץ הזאת לא נורמלית. עכשיו, אנחנו כאן אנשים נורמליים, מה לנו ולארץ לא נורמלית? זה גם צורך להסתכל על הדברים, לא? וזה פירייה, ארץ זבת חלב, וזה פירייה, הביאו כאלה פירות, אומרים. אפס, כי אז העם. פה הם מתארים מה יש, אבל הם אומרים בעצם משמעויות לא נכונות למה שיש. הם מתארים, התיאור הטכני הוא מדויק. פירות ענקיים, עם גיף של גיבורים, ארץ אוכלת יושביה. חז"ל אומרים, מה זה ארץ אוכלת יושביה? הקדוש ברוך הוא סידר להם שבשעה שהם הגיעו לשם, אז כדי שלא יבואו, הרי אז נבלו אלופי אדום, אלי מואב, ואחזי מורד, כולם הרי ידעו שעם ישראל הולך להגיע. כמו שרחב אמרה למרגלים, ביריחו, היא אמרה להם, אנחנו כולנו רועדים פה מפחד מההגעה שלכם. פתאום מגיעים כמה יהודים עם פאות, אמרו, הנה אלה. היו הורגים אותם מיד. מה עשה הקדוש ברוך הוא? עשה מגפה באותו זמן, ואנשים, כל מקום שהם הגיעו, היו אנשים מתים. ואז כולם היו עסוקים בקבורה, הם היו עסוקים, אף אחד לא התפנה לטפל ב-12 מרגלים האלה שמסתובבים פה, כי היו עסוקים. אז אמרו, זה ארץ אוכלת יושביה, איפה שלא היינו אנשים מתים. איפה שלא הלכנו, מתים, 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 מתים. התיאור מדויק, אבל המשמעות לא מדויקת. רגע, הם מתו בגלל שזה ארץ, ארץ שממיתה אנשים, או אולי הם מתו רק בכבודכם כדי שאתם תנצלו? זה נכון, אנשים מתו כשהם היו שם, זה אמיתי, הם לא שיקרו, הם לא שיקרו מילה, אמרו הכל אמת. אני הייתי בבוקר, קניתי, היה לי בשבת, פוצץ לי צינור בבית, אז הלכתי לקנות פה בחנות בטמבור, צינור. אז המוכר אומר לי, אל תשאל מה היה לי. אמצע הלילה, פתאום התינוק, הילד שלי הקטן, בן 5, אומר לי, הוא צועק מהחדר, הוא צמא, הוא רוצה לשתות. הוא צמא, הוא צמא. הוא עזבתי שם בבוקר, לא נורא, אין כוח עכשיו באמצע הלילה. לא, הוא צמא, הוא צמא, הוא צמא, הוא צמא. נראה, טוב, אומר לי, אשתי כמה, אין ברירה. חלב לו כוס מים. יש להם את הדבר הזה, איך זה נקרא, שמוציא מים. כן, כמו מכשיר טמי כזה, כן. הצינור, פתאום מגיע למטבח, רואה שהצינור הלבן הזה, שמזין אותו במים, הוא נקרא. הוא שאבתם מים בססון עם העיני הישוע, כל המטבח, אומר, אם אולי היה בוכה, והיא הייתה קמה להביא לו כוס מים, היינו קמים בבוקר, כל הבית היה כבר מים. נס הוא... אנחנו תמיד, כן... עכשיו, אם היא הייתה קמה, והיא לא הייתה רואה את זה, למשל, לא הייתה שמה לב, או לא היה קורה שום דבר. לנו אלף פעם קורה שאנחנו בפקק, ואנחנו מקללים את כל העולם ואת אשתו, אז אני תוקע בפקק, ומה יהיה, ומה יהיה. לפעמים אנחנו אחר כך מספרים לנו שאילו היינו מגיעים בזמן לאן שהיינו רוצים, אוי ואבוי מה שהיה קורה, טוב שאיחרנו. ואז אנחנו, וואי, השתבחנו של בורא עולם, פתאום הבנו למה היה פקק. לפעמים אנחנו לא מבינים למה היה פקק. ילד בוכה בלילה, כן, זה טראומה לפעמים להורים, הלך הלילה. אתה לא יודע מה הרווחת בגלל הלילה הזה. אתה לא יודע מה הרווחת, אתה רק מה הפסדת. המרגלים גם הם ראו דברים. החוכמה היא תמיד לדעת אם יש בורא לעולם ובדבר השם שמיים נעשו. המבט הוא ערכי, המבט הוא רחב, הוא רחב אופקים. רחב אופקים. לא תמיד אנחנו יודעים להסביר. כן, פעם אחת זה היה מצא בהתפעלות, בדיוק הילד בכה, בדיוק הגיע למכשיר טיים, בדיוק זה, זה, בדיוק, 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 וואי, איזה יופי משמיים, יראו את הילד שיקרא לנו ויראו אותנו. זה כל פעם ככה, זה לא רק שראית, גם כשלא ראינו זה ככה. כי יש בורא לעולם, אנחנו לא מחפשים בורא לעולם, אנחנו מסתכלים על העולם כמו עולם טבע. והמרגלים, לא נוכל לעלות אל העם כחזק וממנו.
אומר רש"י למקום, וזה חזל, מה זה כי חזק הוא ממנו? כביכול כלפי מעלה אמרו. אמרו, איזה עם של ענקים, אפילו בעולם לא יכול להרוג אותם. מה, קנו לזה? לא, הם לא התכוונו, התכוונו להגיד, איזה מפלצות מה שיש שם, כמו שאנחנו אומרים, אפילו אף אחד לא יכול עליהם. היה להם התפעלות גדולה מהגיבורים האלה שם, אבל איך אתם מנתנים לאנשים להבין כזו אפשרות, כשאתם הרי יצאתם ממצרים וראיתם את הקדוש ברוך הוא מה שהוא עשה, קרא את הים, הכל. אנשים שהיינו מצפים מהם לראות את העולם אחרת. ארץ אוכלת יושביה. אומר רש"י, בכל מקום שעברנו מצאנו קוברי מתים. והאמת היא, אומר רש"י, והקדוש ברוך הוא עשה לטובה כדי להתרדם באבלם ולתנו לב לאלו. זה משמיים היה ככה. זאת אומרת, המרגלים הם לא שיקרו, הם אמרו את כל האמת. אבל הם נתנו, או בעזרה, או את הפרשנות הלא נכונה למה שרואים. זה נקרא להגיד מה שלא ראו. זה להקדים את הפה לעין. הקדימו את הפה לעין. היו צריכים להקדים את העין לפה. תתבונן על העולם, תראה איזה ארץ, זה ארץ, זה מת חלב ודבש. מה השאלה? ודאי שנוכל לכבוש אותה. ודאי שנוכל לכבוש אותה. טיול, בלי להרגיש בכלל. לא. הם תיארו את מה שהם ראו, אבל בלי לתפוס את הנקודה הפנימית שיש בורא לעולם. שהוא מנהל את הכל. אז מה הלחץ? מה הפחד? הם תיארו את זה בצורה חיצונית. זה נקרא שהם כאילו שיקרו. הם שיקרו? זה נקרא לשקר, זה נקרא להקדים את הפה לעין. זה נקרא להגיד את מה שלא ראו. למה? כי זה לא נקרא לראות. זה לא נקרא לראות. לראות זה עם העין. עין זה מלשון כמו מעיין. כן? בלשון אחר, כמו עיון, כן? מעיין זה לשון כמו לעיין בדבר. עין, מעיין, לעיין, עיון, כן? מעיין זה, אתה רואה, לא רואים כלום, רואים חול. פתאום יש נביאה של מים. הנביאה הזו מגלה שמה שאתה רואה פה חול זה בכלל לא חול. מתחת לפה, מה יש? בעומק. בעומק יש מים. למעלה נראה צחיח, חול. אתה לך, הנביאה הזאת היא מוציאה את העיון. מעיון בסוגיה רואים שיש פה מים חיים. בשדה הזאת יש פה למטה מים חיים. העין התפקיד שלה זה לא לראות קליפה. קליפה זה בהמה ככה מסגלת על העולם. העין צריכה להיות מעיינת. כמו שראייה זה ראייה, העין היא מעיינת. היא צריכה עיון, מעיין. תוציא את המים מתוך האדמה, תוציא, תעיין. הבחינה של פה, פה זה כמו שפה, שפה זה קצה. שפה זה קצה, שפתיים. השפתיים זה הקצה של הגוף, שפה כמו שפת הים. תמיד הקצה של הים. הקצה, זה תפיסות חיצוניות. להקדים פה לעין הכוונה היא, הם נתפסו לתפיסה החיצונית, לא לפנים. לא השתמשו בעין. העין מחוברת, זה עיון, עין מחוברת למוח. תפיסה עיונית. רואה אני את דבריו. כשמישהו בא להגיד, כן, שהוא חושב, אני חושב, אז אני אומר, נראה לי שככה. מה זה נראה? מה, ראית? לא, לא ראיתי. לא, נראה לי. מה זה נראה לי? אני חושב. בלשון הקודש, אין עוד שפה בעולם שזה ככה. בלשון הקודש ככה זה. הם הקדימו פה לעין, אומר המהר"ל, כן? עין היא מחוברת אל השכל, שכל מחובר אל בורא עולם. כשאדם מסתכל עם העין בלי שכל, כמו ששכל צריך לראות את המציאות, את עשו מרום עיניכם וראו מברא אלה, כשמסתכל עליו כמו ציפה חיצונית. זה נקרא להקדים את הפה לעין. הגמרא אומרת שגויים סתם אוהבת כחובי מיפה פועי. הוא פועה, פועה זה מדבר. מה הכוונה? מה רק גויים מדברים? יהודים לא מדברים? לא, גם יהודים מדברים. אבל הכוונה היא מיפה פאי, הכוונה היא שהתפיסה של הגויים היא תפיסה חיצונית על הבריאה, לא תפיסה פנימית. יהודים תמיד צריכים לתפוס את הדבר הפנימי, הפנימי. לא לתת את הדברים לעבור עליהם ככה, כמו שהם, כל חיצוני, כל שטחי, כל רדוד. יש עומק לעולם. ותישא כל העדה, ויתנו את כולם ויבכו העם בלילה ההוא. התחילו כולם לבכות. אתם שומעים לב שהבכי, הטריטוריה שהבכי פועל בו זה בעין. העיניים, נכון? הבכי, לא בוכים באוזניים, דיברנו על זה בבוקר. לא בוכים מהאוזניים, לא בוכים מהידיים. איפה הבכי פועל? איפה הוא ניכר? הוא ניכר בעין. בכי, ככה כתוב בספרים.
בכתב הקבלה, זה אחד מהספרים, הוא מביא את זה. בכי זה מלשון מבוכה. מתי אדם בוכה? אדם שהוא במבוכה. בכי יכול להגיע, או בדרך כלל כשאדם כאוב מאוד, כאוב או רגשית או פיזית, זה לא משהו, מתחיל לבכות. למה? הכאב הרגשי או הכאב הפיזי גורם לו, הוא משבש אותו, אז הוא מתחיל לבכות. מאבד את השכל, מתחיל לבכות. מה אומרים לו? תירגע, תירגע, מאמי, תירגע. תפסיק לבכות, תירגע. זאת אומרת, זה מראה על בלבול, על מבוכה. השכל לא מיושב. או במצב של שמחה גדולה מאוד. קורא לאדם איזה משהו, אין, עושר. הגוף לא יכול להכיל את זה, זה יהיה או בצחוק פרוע, לפעמים זה קורה, יוצא בבכי. זה מה זה מבטא? את המבוכה. הפלא ופלא שהדמעות, גם מבחינה פיזית, כשיש לנו דמעות בעיניים, זה מטשטש לנו את הראייה. לא רואים כשבוכים. כשהדמעות יורדות, זה משבש לנו את הראייה. ראייה היא תמיד בוודאה על עומק, לראות, לראות נכון, לראות אובייקטיבי. דמעות באמת הן משבשות לנו את זה. הדמעות הן מבטאות, כן? הדמעות הן באות כתוצאה מבכי. בכי מגיע כתוצאה מבלבול של הדעת. הדעת לא מאופסת עכשיו. או מצער גדול, או מאושר גדול. אחד, שמחה גדולה. זה לא משנה. האדם יצא מהאיפוס, צריך להירגע. כשהוא לא ברוגע, כשהוא לא מיושב, דעתו לא מיושבת עליו, זה יכול להתבטא על ידי בכי. בכי זה מבוכה. דמעות, אומר בעל הכתב הקבלה, זה מלשון דמאי, דימוע. מלשון משנה. אם מערבבים תרומה בחולין, ערבוב נקרא דימוע. המדמע. מדמע זה מערבב. ערבוב הדעת. דמעות בלשון הקודש, דמאי. אותו דבר גם דמאי. יש דימוע בעין וגם דמאי. דמאי זה גם כן ספק. ספק אם זה מאוסר או לא. כל הדברים האלה, ספקות, בלבולים, זה השורש הזה, השורש. דמעות, מבוכה. כשהגיעו המרגלים שהקדימו את הפה לעין, הם הצליחו לבלבל. במקום לדבר, לראות נכון, ואז להגיד, ולחבר את ארץ ישראל ואת עם ישראל אל הקדוש ברוך הוא, הם ניתקו את זה. הם דיברו בעצם מה שהם לא ראו, אבל הם כן ראו. ראו לא נכון. לראות חיצוני זה נקרא לא לראות. זה נקרא לא לראות. זה נקרא לא לראות. זה נקרא לדבר בלי לראות. הקדימו את הפה לעין. ותישא כל העדה ויתנו את כולם ויבכו העם בלילה ההוא. רצו לחזור למצרים. וילון על משה ואהרון, מה עשית לנו? לומתנו בארץ מצרים, הלא טוב לנו שוב מצרימה. אחרי 40 שנה במדבר, מן, סלב, זה היה תחילת 40 שנה, לא בסוף, סליחה. אומרת הגמרא אותו לילה, אותו לילה שהעדה בכתה, תשעה באב היה, זה היה בתשעה באב. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, אני קובע לכם בכייה לדורות, אחריו הבית בראשונה או בשנייה. מה זה בית המקדש? בית המקדש זה כל זה סוגיות של לפני ולפנים, כהן שנכנס לפני ולפנים, תפיסות של עומק. שם ראו רוחניאס. אם יוצאים בית המקדש רואים טבע, כשנכנסו לבית המקדש ראו שלחוקיות של הטבע אין חוקיות. 10 ניסים נעשו כולו בית המקדש. בית המקדש סוגיות של פנים. ושבתי מים בססון עם עיני הישועה, כן, יונה הנביא, איפה הוא התנבא? איפה הוא קיבל רוח הקודש? כתוב, זה היה בשבת השואבה. היו שואבים רוח הקודש. הם מגיעים למשרד השם, שואבים רוח הקודש. אנחנו לא מבינים מה הדברים האלה בכלל. אתם יודעים מה זה? בית המקדש זה סוגיות של פנים. בלילה הזה שהעדה, כן, הנשיאים והעדה נטו והקדימו את הפה לעין, הקדימו את הפה לעין, תפסו את כל הבריאה בצורה חיצונית, לא בעומק. זה אותנו, אנחנו האנשים הקטנים שבקצה השני של ההיסטוריה, תופס אותנו בכל מעשה קטן שאנחנו עושים. אנחנו אלופים בלפאר את המצוות בצורה מאוד חיצונית. אנחנו לא יודעים לתת למצוות נופך פנימי. תת לב, תרחמו נלי בבוי. אנחנו יודעים לבנות בתי כנסיות יפים. אנחנו יודעים לקראת סידורים עם כל הפירושים. עם כוונות האריזה, הרשש, מה שאתם רוצים, כוונה, הכל. אנחנו יודעים אפילו להגיד את זה גם בפה. בנעימה, גם עם הדגשה לפי כל החכמים, כל העדות. משהו אחד אנחנו לא יודעים לתת, את הלב. את הלב. את הלב, את הלב בתוך התפילה, אנחנו לא יודעים לתת.
אנחנו לומדים תורה. לימוד התורה שלנו זה מעשה מצווה, גם התפילה שלנו, זה, כל זה מצוות, זה מצוות נפלאות, אבל זה מצוות שחסרות את הפנים. מאיפה השורש? השורש נמצא חטא מרגלים, שם זה מתחיל, שם. שם זה תאונה, תאונה שקרתה לעם ישראל. ויבקו כל העדה בלילה ההוא. הגיעו המרגלים והקדימו פה לעין. לא ראו נכון. הם ראו את הבריא חיצוני. ראו חיצוני. זה נקרא לא לראות. הם דיברו מה שלא ראו. אבל הם כן ראו, תיארו מדויק. הפרשנות שנתנו למה שהם ראו זה מראה שהם לא ראו. הם המציאו מציאות. אם בורא עולם בורא את העולם כשהעולם יעיד, כן? חזל, בחזל זה כל הזמן. קורות ביתו של אדם, מעידים עליו. הכל מעיד עלינו. הבריאה היא חיה וקיימת, היא מדברת. היא מדברת ולא מפסיקה לדבר הבריאה הזאת. אבל היא מדברת דיבורים של עומק. אם אנחנו מתייחסים אל הבריאה, כן, כאל... היה ככה, ככה, נסע, חזר בה, שום דבר, לא קרה שום דבר. כן, כל הפרשות של הכללות, אם תלכו עם מי בקרי, מה זה בקרי? זה לא ג'ון קרי. קרי הכוונה היא, במקרה, ככה קרה. למה זה קרה? קורה אחרת, השאלה מה קורה אחרת? ככה היה, מעשה שהיה, ככה היה. אם תלכו עם מי בקרי, עם המעשים שקוראים, לא מדברים אליכם תוכן, אף אני אלך עמכם בחמת קרי. וזה מדחי לדחי. פחית המרגלים, מאבדים את ארץ ישראל, מאבדים חלק מארץ ישראל, 40 שנה במדבר, אותו הדור בכלל, לא קיבלו את הארץ. ואנחנו מאז מאותו שורש, יורדים ויורדים ויורדים, עד שמגיע השלב שמאבדים את בתי מקדשות. כשהולכים כל הזמן בתפיסות של חיצוניות, אז מאבדים את האחיזה בסוגיות של פנים. אז כבר אין קורבנות. קורבנות זה עבודה של קרבה לבורא עולם. קשר, קשר קרוב לבורא עולם. שמגיעים להיות, מגיעים אל בורא עולם אליו הביתה. אין, איבדנו את זה. איבדנו. איבדנו כהן גדול, איבדנו הורים ותומים, איבדנו נביאים. כל זה סוגיות של כן. הקדוש ברוך הוא כן אומר הנביא עמוס, הקדוש ברוך הוא לא עושה דבר כי אם גילה את סודו לעבדיו הנביאים. הנביא זה משהו ניב שפתיים, הוא מספר לנו מה בורא העולם כביכול חושב. בורא העולם לא מדבר אליי האדם, הוא פשוט הולך לנביא. אנחנו הולכים היום חיים את חיינו, כל אחד איפה שהוא נמצא, אבל לא משנה מה הוא עושה. אף אחד מאיתנו לא יודע בשום רגע נתון, ב-100% מה נכון מבחינתו לעשות מחר. איזה מחר ברגע הבא? האם אני הולך בדרך הנכונה? מה ענייניי? מה תיקוניי? מה אני צריך לעשות? אני עושה טוב, לא עושה טוב, צדקתי, טעיתי. כל באופן כללי כזה, אנחנו מגששים באפלה, חושך, אנחנו מנותקים. אין לנו נביאים. פעם, הולכים לנביא, מה שמך, מה שמך, רק רגע. ישר אומר לו, מה צריך לעשות? מה צריך לעשות? מה היה? הכל. כי הבריאה היא מדברת. רק לנו אין את האוזניים לשמוע. אין לנו עיניים לראות ולא אוזניים לשמוע, אבל הבריאה מדברת. כל הדברים נקראים דברים, לשון דיבורים, מדברים. מדברים אלינו, מדברים. אבל אנחנו, יש לנו עין שלא רואה. איפה זה התחיל? במרגלים. אתם בחיתם בחייה של חינם, אתם גרמתם לעצמכם את הנפילה הזאת, כן? הקדמתם את הפה לעין. זאת אומרת, הסתכלתם על העולם בתפיסה של פה, תפילה חיצונית, כמו שפתיים, קצה. לא הסתכלתם פנים, מה זה אומר? חרב הבית, גם בראשונה וגם בשנייה, התוצאה המאוחרת, זה ייקח, זה תהליך שיקח הרבה זמן. ייקח את הזמן. אבל זה בו יבוא. אחרי 1,500 שנה ואחרי 2,000 שנה, נחרב הבית בראשונה ובשנייה. ויאמר השם אל משה, עד אנה ינעצוני העם הזה ועד אנה לא יאמינו בי בכל האותות אשר עשיתי בקרבו. אומר ברור עולם, איך הם, במרגלים, מה זה הדיבורים האלה? הם נמצאים, יצאו עכשיו ממצרים, ראו מתן תורה, ראו קריאת ים סוף, ראו עשר, ראו הכל. מה זה הדיבורים האלה? ואולם חייני וימלא כבוד השם את כל הארץ, כי כל האנשים הרואים את כבודי, שימו לב, כל האנשים הרואים את כבודי, ואת אותותיי אשר עשיתי במצרים ובמדבר, והנסו אותי זה 10 פעמים ולא שמעו בקולי, אם יראו את הארץ אשר נשבעתי לאבותם וכל מנעציי לא יראו, הם לא יראו את הארץ, לא ייכנסו לארץ, מה זה לא יראו את הארץ? החיבור לארץ ישראל זה גם כן, זה לא חיבור חיצוני, זה לא להיות בארץ או להיות בארץ. עשיתי עלייה, עשיתי ירידה, זה לא...
יראו, החיבור שהוא עמוק אל ארץ ישראל, ראייה תמיד היא מחברת את הדבר אל הפנים, כשרואים דבר בצורה נכונה. רואה אני את דבריו, נראה לי שכך. דברים של עומק, לא סוגיות של חיצון, סוגיות של פנים. איבדו את זה. כל מנעצי לא יראו. וכל מנעצי לא יראו, זה לאותו דור, דור המדבר, הם מתו כולם במדבר, אבל זה יחזור על עצמו. כי המנגנון, כן, הזרעי פורענות נטועים בתוכנו. זה יגיע למצב שכל עם ישראל יאבד את ארץ ישראל. חרב הבית בראשונה והייתה גלות, ובשנייה והייתה גלות. זה שאנחנו היום כאן ברוך השם זכינו לגור בארץ ישראל, זה אחרי 2,000 שנים שאנשים חלמו על זה, חלמו על זה. היום אנשים בארץ כל מיני מתכננים, יולי אוגוסט, איפה הם בחול. אבל אנשים בעצם, אבות ואבות אבותינו, צדיקי עולם, רק חלמו להיות בירושלים, להיות ירושלים, לכונן את האפרה. אנשים יורדים מהאוניות היום ונשקים את האפר של ארץ ישראל. אנחנו, באלבום אין לנו תמונות עם טיולים מהארץ, יש לנו טיולים מחול. אנחנו לא יודעים, אנחנו תופסים הכל חיצוני, הכל חיצוני. השורש נמצא שם. עכשיו זה פוגש אותנו, אנחנו לא צריכים, איך אומרים, אנחנו לומדים את הפרשיות, כן? זה מה שהחז"ל אומרים. אמר רבא בשם רבי יוחנן, למה בירמיהו מקדים את האות פה לעין? הוא אומר, שם השורש הפורענות, הקדימו את הפה לעין, במקום את העין לפה. קודם כל, לראו את הדבר בצורה, ואז הפה מדבר את מה שהשכל, שהוא מחובר לבורא עולם, אומר נכון, הכל נתפס נכון. דעו לכם, החיים הכי רגועים, החיים הכי רגועים, הכי שלווים, זה אדם שרואה את המציאות, הוא אף פעם לא רואה את זה שמביא לו את המתנה, או את זה שבא להרביץ לו. הוא רק רואה את בורא עולם ששלח את שניהם. הרעות והטבות, זה רק מת בורא עולם. הכל זה ממנו. אז הוא לא מפחד ממנו, והוא לא מתחנף לאלו. יש לו בורא עולם. הוא איתו מתקשר. מאוד רגוע. הוא יודע מה הוא צריך לעשות. מה יש לו לפחד? בורא עולם. אנחנו, כל התזזת הזו שאנחנו חיים בתוכה, כן, רצים לזה, עושים לזה, כל השגעת והטרפת הזאת, אנחנו נלחמים כמו דון קישוט בתחנות רוח. אבל תחנות רוח זה שום דבר, זה כלום. יש בורא לעולם שמנהל את הכל. חטא המרגלים, כן, תקופת בין המצרים, זה מרחף מעלינו. זו התקופה שמרחפת. י"ז בתמוז, התשעה באב, זה ימים קשים, כן, וזה הולך ומחריף, מחריף. אחר כך תשעה ימים, כן, מי שיש לו דין עם גוי. לא ללכת איתו לדין תורה עכשיו, לא לבית משפט, זה לא יצא טוב. לא יצא טוב, לא תקופה טובה לעם ישראל. תקופה שהעם ישראל צריך מאוד מאוד להיזהר בה. זו תקופה שהחיצונים משתוללים, אנחנו כביכול עוד יותר רחוקים מהסוגיות של פנים. מה ישמור עלינו? רק בעולם ישמור עלינו. אם השם לא ישמור, עיר שב שקד שומר. אנחנו מתפעלים מכאלה, טילים, טוסים. עם ישראל החזיק 2,000 שנה בגלות בלי צבא. בלי צבא. החזיק 2,000 שנה בגלות. אחינו, כל בית ישראל שנמצאים בגלות, הם נמצאים בגלות בלי צבא. והם נרצחים פחות מאשר אנחנו פה עם צבא. בנתונים. אפשר לספר את הסיפור איך שרוצים. אבל בנתונים, נתונים אמפיריים. המקום מספר אחד בעולם שיהודים נרצחים בו זה פה. המקום מספר אחד בעולם שזה לגיטימי לרצוח יהודים, זה פה. פה. פה זה לגיטימי. פה אנחנו נקראים כובשים, נקראים. זה לא משנה, אני לא מצדיק שום דבר, חס וחלילה. כולם מהקדוש ברוך הוא ישלם את שכרם, ינקום את נקמתנו. אבל כשאנחנו מסתכלים על העולם בתפיסה חיצונית, אני שומע איזה טיפש אחד אומר, לא נחיה על חרבנו, נחיה לאט חרבנו. מה אתה מבלבל את המוח, עד חרבנו, על חרבנו, חבל. המקום מספר אחד בעולם שיהודים נרצחים בו, זה ארץ ישראל. זה היה צריך להיות הפוך. היה צריך להיות הפוך. באיראן, יש באזור ה-30,000 יהודים, אתם יודעים, גרים שם. חיים די ברווחה גם, לא רוצים לענות לארץ. באיראן, באיראן, 30,000 יהודים גרים. היה לי אנשים בשיעור, שהיה לי משפחה שם. הם מגיעים לארץ דרך טורקיה, חוזרים דרך טורקיה. שיירות מצויות מהארץ, יש איזה הסדר, כן, בטורקיה שלא מחתים להם את הדרכונים, ויש איזה פרוצדורה.
מסדרים להם את זה, שזה עובר בשלום. האיראנים יודעים מזה, ובישראל יודעים מזה, כולם יודעים מזה, וכאילו זה... הרבה אנשים, יש להם משפחה שם, שערות מצויות. מלקקים דבש שם? בטוח שלא. היה מקרים שהיה עלילות שם, ותלו כמה יהודים. אבל באחוזים אלה, בארץ? בארץ הרבה יותר נרצחים. הרבה יותר נרצחים. הרבה יותר נרצחים. להיות עם חופשי בארצנו. ערבי עובר כאן, אני עובר הצד השני. אני מפחד. משוגע את זה, לא יודע מה שיעשה לי עוד רגע. אין ביטחון, תחושת ביטחון היא חלשה מאוד, חלשה מאוד. אבל כל הדברים האלה, כן, איפה נמצאת הנקודה? הרי אנחנו נמצאים הרי במקום הנכון. ארץ ישראל היא שלנו, לא של עם אחר. אבל אנחנו נוטים אחרי הקליפה החיצונית. כשנוטים אחרי קליפה חיצונית, זה גורם, וכל מנעצי לא יראו, לא יקבלו את הארץ. וגם כשמקבלים אותה, אנחנו מקבלים אותה כמו שאנחנו מקבלים אותה, עם קוצים. קשה לנו פה. אוהבים את ארץ ישראל, אנחנו מקיימים מצווה בארץ ישראל, כל רגע נתון. כל מי שמפספס את ההזדמנות להיות כאן, אתם היום בערב תלכו לישון, ובכל גלויות ישראל יהודים הלכו לישון. אדם ישן, לא עושה שום מצווה. לא, בארץ כן, כל רגע יישוב ארץ ישראל. קם בבוקר, סטפה של מצוות. לא עשה כלום. יהודי בארץ מקיים מצווה כל רגע. אבל תמיד לזכור, רחמונה לי בבוי. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה את הסוגיות של הפנים. זה נכון, הגוף בארץ ישראל מקיים מצווה. אבל איפה הלב שלנו? אנחנו חיים את הרגש שלנו, איזה רגשת הלב על ארץ ישראל, על הקדושה של ארץ ישראל. אכפת לנו מהקדושה של ארץ ישראל. אנחנו הולכים ברחוב בשבת ורכב נוסע, וזה כנראה יהודי יושב ליד ההגה. זה כואב לנו על ארץ ישראל, פלטין של מלך שקדושת השבת נדרסת, זה מפריע לנו. פלטין של מלך. זה בארמון של המלך, מישהו מגיע ומלכלך. הוא תיום כשנשבע, אבל לך זה כואב, זה מפריע לך, או שמה, מה שהוא רוצה, אני עושה, הוא התחייב, אני צריך להפריע. יש לנו רגשת הלב כזאת, כל סוגיות הפנים, אנחנו אטומים לגמרי, לעצמנו ולזולת. זה הסוגיות העיקריות, כן, שלא נכתלו, איך אומרים, אנחנו רוצים שהמשיח יבוא לתלות סטיקרים, זה לא יעזור. כדי שמשיח יבוא, צריך להתחיל את כל העסק מההתחלה. ובאו נביא ירמיהו, למה הם גלו? הקדימו את האות פי לאות עין. תפסו כל דבר חיצוני, לא מה הוא אומר, אלא מה זה. אם אנחנו רוצים, איך אומרים, לעשות את, לתקן את הדבר הזה, כל אחד באופן אישי, ובסוף זה יתקן את כל עם ישראל. כן, אנחנו לא מיסיונרים, אבל בית עצמנו נתקן. זה כל אחד בסוגיות שלו, במצוות הקטנות שלו, הקטנטנות שלו. אתה נותן 0.1 לב, תנסה לתת ממחר 0.2 לב. תגיע לאחוז, 2%, 3%, 10%, הלוואי, כל אחד כמה שיכול. עוד טיפה, עוד טיפה. ואז אנחנו לאט לאט את המגמה הזו שמי חטא מרגלים, וידרדור עד חורבן בית ראשון ובית שני, ועד התקופה שלנו. כל הזמן רק ירידה של דורות. אנחנו לאט לאט נצליח את הספינה הגדולה הזאת לשנות את הכיוון. לכיוון הרצוי. אז זהו. אז זה עוד נושא שאנחנו מדברים עליו, כן? אם שמתם לב, דיברנו בשבוע שעבר, איך אנחנו משפיעים על עצמנו, דיברנו דרך זה של להרבות. אנחנו צריכים סביבה מוגנת, כמה שיותר סביבנו דברים, ולחוות אותם חיצונית, משהו בסוף יחדור. אבנים שחקו מים, כמו אצל רבי עקיבא. עוד טיפה, ועוד טיפה, ועוד טיפה. זה דרך אחת, כן? איך לגרום לדברים לחדור? אמר רבי עקיבא, מיד נסע קל וחומר בעצמו. מה מים שהם רכים הצליחו לחדור את האבן שהיא קשה? מצוות, כן? התורה שהיא אש, קשה. ודאי שהיא תחדור לי את הלב של האבן. אנחנו הרי רוצים שמשהו יחדור לנו את הלב של האבן. עוד מילה תורה, עוד מילה תורה, עוד איזה מצווה, עוד איזה משהו. לא לברור, הלאה, הלאה, עוד, עוד, עוד. וריתם אותו הציצית, כן? כל הזמן. זה דיברנו בשבוע שעבר. זה דרך אחת. דרך שנייה, דיברנו לפני שבועיים, למה באמת הרבה דברים שאנחנו עושים לא פועלים עלינו פנימה? דיברנו, אנחנו לא יודעים לתת לב. אנחנו עושים מצוות אנשים מלומדה. כשעושים מצוות אנשים מלומדה, אנחנו יודעים לייצר מצוות חיצוניות בלי לב. מידה כנגד מידה אנחנו מקבלים, המצווה שזה גורר זה גם כן מצווה חיצונית בלי לב. אנחנו מאבדים יותר ויותר את חלקי לב שלנו. ומה שאנחנו צריכים לעשות זה לשנות את המגמה.
אז אנחנו מדברים כל הזמן סביב אותו נושא, והיום, כן, על המרגלים. המרגלים שזה בעצם, פה איבדנו את ארץ ישראל. איבדנו את ארץ בית המקדש, איבדנו את ארץ ישראל. עם ישראל שהוא נמצא לא במקום שלו, כשאדם לא נמצא במקומו שלו הטבעי, התפקוד שלו לא טוב. אנחנו מתפקדים הכי טוב, כן, זה לא סתם שגלות זה עונש. מה רע? יגורו במקום אחר, עברו דירה. לא. כשאדם כדי להיות, אדם הוא עץ השדה, אדם להיות, הוא צריך להיות מחובר לאיזשהו מקום, פשוט היישוב הדת, הוא פועל נכון. אתה מתעזז אותו, מבלבל אותו, הוא מאבד את זה. כשהקדימו פה לעין, זה לא דרך המציאות לא יגיעו לנקודה האמיתית. הם התנתקו ממנה, התנתקו ממנה, הקצה יהיה גלויות. חרב הבית בראשונה או בשנייה וגלו ממנו. אנחנו מאבדים את מקומנו, מאבדים את המקום, מאבדים את הכל. ואז החוסר יישוב הדעת שיש לנו וכל העם. כן, תנסו פעם לשבת, כן, 5 דקות להיות עם בורא עולם, לדבר איתו, להיות מכוון אליו. אתם תראו, המחשבות תורדות כל הזמן. אין לנו יישוב הדעת, אין לנו. תפילה, כמה זה קשה לנו, תפוס 18 שלם. תפוס 18 שלם. לא עכשיו כוונות זה, רק לקרוא את המילים. קשה לנו, אמיתי, זה קשה. זו עבודה גדולה מאוד. זו עבודה גדולה מאוד. השורשים, זה לא אנחנו שמנו אותם, את הזרעי פורען האלה, הם כבר עתיקים, ישנים. אז מה, אנחנו אשמים? לא אשמים, אבל זה המצב. אדם שנולד עם מחלה גנטית, הוא לא אשם, אבל הוא חולה. זהו. אז לנו יש את המחלה. אז מה אנחנו, לא, אין לי מה לעשות. לא, יש לך מה לעשות, תשפר. מה אתה כן יכול לעשות? אנחנו לא אחראים על הכישלון של דור וכישלון של עצמנו. אנחנו מה כן, נצביעו מאיתנו, מה עשינו בשביל לצאת מזה? סוגיות של פנים. לא להיות שטחי כל כך. אנחנו מאוד מאוד שטחיים. מאוד מאוד שטחיים. אנחנו מאוהבים בשטחיות. קצת, קצת. איפה סוגיות של פנים? אתם תראו, מי שנכנס לזה וגדל לתוך זה ומתרגל לזה, החיים שלו משתנים. הוא לא עובר לגלקסיה אחרת. הוא נשאר פה. אבל הוא חווה חוויה אחרת לגמרי. חיים אחרים.